שלום לכם. בפעם הקודמת דיברנו על הרכבה של שני יחסים. הרכבה כזו הייתה יחס חדש, כך שאם הזוג AC נמצא ביחס הזה, זה אומר שקיים B, כך שהזוגות AB ו-BC נמצאים ביחסים שאותם מרכיבים. עכשיו נעבור לדבר על מקרה פרטי, אבל חשוב מאוד. המקרה שבו יש לנו יחס R שהוא מקבוצה A לעצמה. כזכור, אני אומר במקרה כזה שהיחס R הוא מעל הקבוצה A. אני יכול להציג את זה עם איור דומה לזה שבו השתמשתי בפעם הקודמת, רק שבו הקבוצה A מופיעה רק פעם אחת, והחצים הם מנקודות של A לנקודות של אותה ה-A. בהרכבה כללית של יחסים, כדי להרכיב שני יחסים, צריך היה שאחד יהיה מ-A אל B והשני מ-B אל C, כלומר ש-B תהיה קבוצה משותפת לשני היחסים. כשיש לי יחסים מעל A ותו לא, אפשר להרכיב כל זוג יחסים שכזה. בפרט, אפשר להרכיב את היחס R על עצמו. להרכבה הזו אני קורא R בריבוע. עכשיו, אם מתמטיקאים מגדירים פעולה ועושים אותה פעם אחת ומרוצים מזה, הם מיד רוצים לעשות את זה שוב ושוב. כך שאני יכול לקבל גם את R בחזקה שלישית ורביעית וכדומה. אבל אני רוצה לתת הגדרה יותר מסודרת. לשם כך אני אעשה מה שנקרא הגדרה אינדוקטיבית. אני אגדיר את R בחזקת 0, ואז לכל מספר טבעי n, אני אניח שהיחס R בחזקת n כבר מוגדר עבור n, ואראה איך מכך ניתן לקבל הגדרה של R בחזקת n ועוד 1. המטרה שלי היא שחזקות של יחסים יתנהגו בצורה דומה מאוד לאיך שחזקות רגילות מתנהגות ביחס לפעולת הכפל הרגילה. אני רוצה ש-R בחזקת n מורכב על R בחזקת m יצא R בחזקת n ועוד m. לכן בפרט אני רוצה ש-R בחזקת 0 יהיה יחס שכשמרכיבים אותו על יחס אחר, היחס האחר לא משתנה, כמו כפל באחד. לא קשה להוכיח שהיחס היחיד מעל A שמקיים את התכונה הזו הוא היחס שאני אכנה IA, אוסף כל הזוגות מהצורה A/A, כאשר A שייך ל-A גדול. אפשר לקרוא לזה יחס השוויון מעל A, או יחס הזהות מעל A. ועכשיו אפשר לתת את ההגדרה האינדוקטיבית. R בחזקת 0 יוגדר להיות IA, ואילו R בחזקת n ועוד 1 יוגדר להיות R בחזקת n שמורכב על R. בצורה הזו, אנחנו מגדירים את החזקה של R לכל מספר טבעי n, ואם נחזור לאינטואיציה מהפעם הקודמת שדיברה על מספר צעדים, הזוג A/B שייך ליחס R בחזקת n, אם אפשר לעבור מ-A אל B בסדרה של n צעדים, שכולם עוברים דרך R. אפשר להמשיך עם האינטואיציות הללו גם לחזקות שליליות של יחסים. אבל צריך להיזהר כאן קצת, כי זה לא לגמרי מתנהג כמו מה שהתרגלנו אליו מחזקות רגילות. ראשית, אגדיר את היחס R בחזקת -1 בתור מה שמקבלים כשלוקחים את היחס R והופכים את הכיוון שלו. ליחס הזה אני קורא לרוב ההופכי של היחס R. גם היחס R בחזקת -1 הזה הוא יחס רגיל ונחמד, כמו כל יחס אחר. ולכן אפשר להסתכל על החזקות שלו. אני הולך להגדיר את החזקות השליליות של R פשוט בתור החזקות החיוביות המתאימות של R בחזקת -1. ולמה אמרתי שצריך להיזהר? כי הכלל לפיו הרכבה של חזקות של R יוצאת R בחזקת הסכום שלהן לא בהכרח עובדת במספרים שליליים. קל למשל לתת דוגמה ליחס שההרכבה שלו עם ההופכי שלו היא לא יחס הזהות. למשל, בואו ניקח את R להיות יחס מעל קבוצה שיש בה את 1, 2 ו-3, שכולל רק את הזוג 1 ו-2. אז ההופכי שלו כולל רק את הזוג 2, 1, וההרכבה של שניהם תכלול רק את הזוגות 1, 1 ו-2, 2. אבל, אם ההרכבה הזו הייתה יחס הזהות, היא הייתה צריכה לכלול לכל הפחות גם את הזוג 3, 3. לסיום, אני רוצה לדבר עוד קצת על היחס ההופכי של R. בניגוד לחזקות אחרות של R, אין בעיה להגדיר אותו גם עבור יחס כללי מ-A אל B, אפילו אם A שונה מ-B. אותה הגדרה עובדת בכל מקרה. בואו ניקח עכשיו שני יחסים כלליים, R
מ-A אל B ו-S מ-B אל C. מה ההרכבה שלהם אנחנו יודעים, אבל מה ההופכי של ההרכבה שלהם? ובכן, ההופכי שווה להרכבה של ההופכים של S ושל R, אבל שימו לב לכך שהסדר בין S ו-R יתהפך, ועכשיו ההופכי של S בא קודם. מה שבעצם לא כל כך מפתיע, כי R מורכב על S הוא יחס מ-A אל C, ולכן ההופכי של היחס הזה הוא מ-C אל A, כך שאנחנו צריכים להתחיל עם יחס שיוצא מ-C. הטענה הזו עוד תהיה לנו שימושית בהמשך, אז תנסו לזכור אותה. ובזאת סיימנו להפעם לדבר על חזקות של יחסים מעל קבוצה. בפעם הבאה נדבר על עוד תכונות מעניינות שלהם. להתראות!